בחפירה בשרפאת נמצאו שוליים של יישוב יהודי מימי בית שני, עם שרידים גדולים ומרשימים עד מאוד. בין המתקנים החקלאים יש גיטות, אחת באמת גדולה, ובבור איסוף שלה המון המון שברים של קנקנים לאיסוף התירוש. קולומבריום, שזה שובך יונים חצוב במערה מאוד מאוד גדולה, עם המון כוכים שבהם גידלו את היונים. אלה שימשו בעיקר למאכל, הבשר עוף, הביצים, הדישון, לזיבול הקרקעות, וגם קורבנות למקדש בירושלים, מרחק הליכה שאולי שעה מכאן. נמצא גם בית בד מאוד מרשים, עם שרידים מאוד יפים של מתקן הסחיטה, עם משקולות ומקוואות. בחפירה הזאת נמצא מקווה אחד, מאוד גדול, הרבה יותר גדול מן הממוצע. בשולי האתר יש כמובן קבורה, אחוזת קבר גדולה ומרשימה, עם פרוזדור חצוב, עם גשר מעל, עם חצר, ודאי אחד מעשירי העיר, שרידים מאותרים שנתגלו בחצר הקבר, באמת אולי מאיון עליון, אולי אפילו אלפיון עליון, עם פריטים אדריכליים נדירים ביופיים, כמו שמצאנו בקברי המלכים, מהמערות המפוארות של ירושלים, מימי הבית. הסממנים היהודים במקום הם המקוואות, מערות הכוכים שבהם קבעו היהודים, בעיקר בגלוס קמעות, וגם כלי אבן שלא מקבל טומאה שמאפיין את היישוב היהודי. השרידים באמת גדולים, מרשימים, מרגשים, באמת בסדר גודל שאנחנו לא מכירים מרוב היישובים הכפריים שמקיפים את העיר.